מה קורה אנשים פה שהראו ברוכים הבאים לעוד סרטון של קלאש רויאל, והיום אנחנו עומדים לפתוח את האפיק צ'סט הזאת שבחנות, וגם אנחנו עומדים להרוויח קראון צ'סט ואנחנו גם עומדים לפתוח את האפיק צ'אלנג'. אז בואו נתחיל בפתיחת תיבות ממש קטנה של אפיק צ'סט אחת, אז בואו נפתח אותה. 2 גולם, בסדר, אנחנו יכולים לעלות אותו רמה. 4 פריז, זה בסדר, יצאו בינתיים 6 מתוך 19. אני יכול גם לעלות אותו רמה. 4 מירור, שבינתיים, עכשיו אני מקבל 9. את זה אני יכול לעלות רמה מזמן את המירור. ועכשיו אני אקבל 9 אפיקים, אז אני מאוד מקווה שזה פקה יהיה. ורייג' לא כל כך טוב, אבל עדיין גם אותו אני יכול לעלות רמה. אז בואו נמשיך רגע. בואו נפתח אפיק צ'אלנג'. יודעים מה? במקום להרוויח את הקראון צ'סט, אז אנחנו נשחק באפיק צ'אלנג'. אז בואו נשחק משחק ראשון באפיק צ'אלנג'. אוקיי. הפעם אני לא אהיה כל כך לחוץ, כי זה לא משנה הפסד וניצחון. נשים פה את הנייט, אני לא חייב להגיד כל הזמן, כי זה די מבלבל. נשים אחריו, לא, נשים בצד השני ארצ'רס, ונשים הוג ריידר. ההוג נתן מכה. הספארקי, רוב הסיכויים הפעם שהוא ינצח אותי במשחק הזה, אבל הכל יכול להתהפך. למדתי שהכל יכול להתהפך בחיים. אוקיי, הוא שם הוג ריידר. לא ציפיתי לזה. הוג ריידר שלו מוריד לי מלא מכות בבניין, והנייט גם מוריד מלא מכות, הנייט שלי. חכו רק שנייה אחת. אוקיי, ואפשר להמשיך את הסרטון הזה. שים פה פיירבול נואש. אוקיי, אני כבר מפחד. אני עושה ככה. זה הפרצוף הבוכה כי אני מפחד. לא, יצא לי ממש בטעות את זה. לא, זה נלחץ לי. אוקיי, והוא לא שם על זה כלום. עכשיו הוא כן שם. טלית ברבריאנס. אוקיי, נשים פה לוג נואש ממש, כי אני לא רוצה. והוא מוריד לי את הבניין. ואוקיי, יכול להיות שאנחנו... רגע. נשים פה אינפורנו טאוור. אוקיי, יש לו בנדיט שזה גרוע מאוד, כי אני ממש שונא בנדיט, כי היא ממש חזקה. אוקיי, אני הולך בטקטיקת או הכל או כלום. נשים פה את זה ואת זה. והוא ניצח GG, well played, thumbs up. וגמרנו את המשחק הזה עם הפסד 3-0. לפי דעתי אני אחליף את הדק לדק אחד מאלה, לדק הזה, הוג סייקל, כי הוא ממש טוב. בואו נראה אם נצליח לנצח איתו עכשיו. כן, אנחנו נתחיל עם הסקטר מאחור. יש לו אייסקולים. נשים פה הוג ריידר ונתכונן עם זאפ. אוקיי. נשים פה סקלטונס שהם לא יעשו מכה. הגובלינים האלה. כי אם הם יעשו מכה זה יהיה ממש לא טוב. כי זה דמג' ממש חשוב במשחקים האלה. במשחקים תמיד יוצא שמנצחים בדמג' ממש קטן. רק בגלל זה.
רק בגלל זה אני לא רוצה שבמשחק הזה ירד לי אף דמג' מיותר. נשים פה רוג ונתכונן עם זאפ. כן, הזאפ הזה היה ממש ממש טוב. נשים פה... לא, עליהם לא צריך לעשות משהו. נשים פה מסקטיר שלא יעשה דמג' מיותר. יעשה רק על המסקטיר. נשים פה אייס גולם, יצא לי הייס. אוקיי, ואנחנו מובילים עליו בדמג'. זה ממש ממש טוב, כי כל דמג' חשוב במשחק הזה. נשים פה אייס גולם, וואי. נשים פה אייס גולם, נשים פה אייס ספיריט. נשים פה זאפ ממש ממש טוב על הסקלטון האלה. נשים פה מסקטיר. נשים פה קנון, נשים פה סקלטונס. מה לא נשים פה? נשים פה גם אייס ספיריט. כי אני ממש לא רוצה לחטוף דמג', אף דמג' מיותר פשוט. ממש ממש לא. נשים פה פיירבול, נשים פה זאפ. והמשחק הזה עומד להיגמר ב-GG good game. לא. GG well played thumbs up. נכתוב לו. good game well played thumbs up. ניצחנו אותו 1-0. קשה לי לדבר בגלל שאני קצת חנוק. אוקיי. עכשיו נשחק עוד משחק עם איך קוראים לזה? הוג סייקל. דק הוג סייקל. עושים פה הוג ישר. ישר נלחץ עליו על ההתחלה. כן, זה ממש טוב ללחוץ על ההתחלה. אוקיי, שמנו פה האספיריט ממש ממש טוב מהצד שלנו. ואם לא היינו שמים אותו, המסקטר הייתה עוד נותנת עוד איזה מכה 2. זה כל הקטע בהוג סייקל. לעשות ממש סייקל מהיר להוג עוד פעם. זה מה שחשוב בדק הזה. בשביל זה הדק הזה מיועד. כי אני יודע כבר להשתמש בכל הטקטיקות של הדק הזה. כי זה אני ממש טוב איתו. הוא שם פקה מאחור, אני שם מסקטיר מאחור. ועכשיו אני כן אשים פיירבול, זה שווה. לדעתי זה שווה לפחות. ונספוג פה הרבה מאוד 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 דמג' והוריד לי את הבניין ל-800 חיים בערך, שזה משהו לא טוב. דקה תוספת זמן התחילה. עכשיו נשים פה מסקטר, נשים פה רוג. מה לא נשים בהתקפה הזאת? שווה. זה היה פיירבול ממש ממש שווה. את זה, וואי, אני כבר לא יכול לדבר. זה לחוץ המשחק הזה. זה לחץ.
אוקיי, ואני חושב שכן, המשחק הזה עומד להיגמר בניצחון שלו. Good game, well played, thumbs up. ב-1-0 הוא ניצח. ואנחנו נעשה משחק אחרון להיום, ונגמור את הסרטון הזה לצערי. אם הייתי יכול, הייתי ממשיך אותו. אני יכול כאילו להמשיך אותו, אבל אז הסרטון יימשך הרבה מאוד זמן, וכבר לא יהיה לכם כוח לצפות בו. אני ממש מבקש לעשות לייק וסאב לסרטונים שלי. זה ממש ממש עוזר. אז אני מבקש עכשיו לרדת למטה לעצור את הסרטון, ללחוץ על הכפתור האדום שרשום בו, יירשם כמנוי, ולעשות לייק לסרטון. זה ממש ממש עוזר. אתם פשוט לא מבינים כמה זה עוזר. שים פה פיירבול. עליתי פרבריאן שורד אותה בניין לצערי. שים פה זאפ נואש, נואש, נואש. אוקיי, נשים פה אייס ספיריט, הוג ריידר, סקלטונס, אייס גולם. ואנחנו נהיה מוכנים עם זאפ. אם הוא עושים לי סקלטון ארמי. טוב, הוא לא שם לי. זה ממש יתרון בשבילי שהוא לא שם לי. שמנו פה מסקטיר טובה מאוד מהצד שלנו. נשים פה הוג ריידר, אייס ספיריט, ואוקיי, פיירבול שווה. נשים פה פיירבול, הוא לא היה כזה שווה, כי בסוף זה לא פגע בארצ'רס. לא פגע בכלל, באופן מוחלט זה לא פגע. ואין לנו סיכוי לנצח, אני חושב שזה good game, well played, thumbs up. אלא אם כן אנחנו נצא עכשיו לפוש מנצח. Eight, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ונגמר המשחק. Good game, well played, thumbs up, ונגמר המשחק הזה. ואנחנו עומדים לפתוח את התיבה הממש לא טובה הזאת, של ניצחון 1-3 הפסדים. אוקיי, רק נתרום פה קצת. ונפתח את התיבה עכשיו. וזה הסרטון, אני מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תנו לייק, תנו סאב. אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.